טריק, כיצד תנחשו את העתיד. קסם מתוק במיוחד ואינו משמין. תצטרכו בשבילו שקיות קטנות של סוכר, כאלה שתמצאו בבתי קפה, במסעדות או בסניף ההמבורגר הקרוב לביתכם. זה בדיוק הזמן לבקש מאבא ואמא שיקחו אתכם לארוחת ילדים טובה עם הפתעה. מה צריך? ההכנה לקסם זה הינה קלה ופשוטה. קחו 6 שקיות סוכר ורשמו עליהן את הספרות 1 עד 6. בחרו מספר 1 מתוך 6 המספרים וכתבו אותו גם בצדה השני של השקית. למשל 5, בשקית מספר 5 רשמו 5 גם בצד השני. כעת קחו שקית סוכר נוספת, השקית השביעית, רשמו גם עליה את הספרה שבחרתם, במקרה זה 5. הניחו אותה הפוכה בצד השולחן, כך שלא יראו את המספר, ואמרו, זו הנבואה שלי. ונעבור לקסם. בקשו מההורים להעיף את כל השקיות באוויר, ובכל פעם להוציא מהמשחק את הפתקים שנפלו כאשר הספרה הרשומה מופנית כלפי מטה. לבסוף, יישאר רק פתק אחד. שקית מספר 5, לעולם לא תצא מהמשחק כמובן, היא תישאר אחרונה. בקשו מההורים לומר את המספר, את מספר הפתק שנותר. הכריזו חגיגית, כי כבר בהתחלה ידעתם מה יהיה מספרו של הפתק האחרון. הפכו את השקית הנוספת שהנחתם בצד השולחן. למרבה התדמה, אכן יהיה כתוב עליה מספרו של הפתק האחרון. טריק דומה ניתן לבצע עם קובייה, כאשר משנים בה פאה אחת, לדוגמה 2, נהפוך ל-3.